היום נדבר שתי פרשיות שלימות תזריע מצורע. תזריע מצורע, שתי פרשיות שהכל על עניין לשון הרע. צרת הבגד, צרת הבית, צרת הראש, צרת הזקן. תודה רבה. אומר החפץ חיים, איך יהיה מי שהולך ברחוב וימצא פנקס של סוחר, והסוחר הזה כתוב בפנקסו סחורה זו וזו, מיד להפסיק, לא להביא יותר. סחורה אחרת, להזמין הרבה, להביא עוד ועוד. מה זה מלמד? שהסחורה שהוא מבקש להביא נושא את רווחים, והסחורה שהוא מבקש שלא יביא יותר מביאה הפסדים. כמה רווחים וכמה הפסדים קשה לדעת. למה? צריכים לצפות. כדי נשמע, זכריה נורא לבן מלוס. כמה רווחים וכמה הפסדים קשה לדעת. למה? כי אולי זה איזה סוחר קטן וקמצן גדול, ועשרת אלפים שקלים, זה גדל אצלם, גדול אצלם. עשרת אלפים שקלים רווח או הפסד, נמצא את הפנקס של רוטשילד, הברון רוטשילד, נצר את הפנקס של רוטשילד. שם כתוב סחורה זו להפסיק מיד, סחורה אחרת להביא עוד ועוד. כאן מדובר במאות אלפים, לא עשרות אלפים, עשרות אלפים זה קטן על רוטשילד. אם אצל רוטשילד כתוב להביא או לא להביא, זה מאות אלפים, הוא גדול. אחים יקרים, אתם יודעים איזה פנקס יש לנו? פנקס של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, ופה יושבים יהודים יקרים שבטח גם נראים גמרא, ובגמרא לפעמים יש הלכות שלמות שלומדים מאות אחת. אני לא מדבר מאות. מקל וחומר, מגזירה שווה, מבניין אב, מהקש. כל דיני מוקצה, אין פסוק. כל דיני מוקצה הקשים, אין פסוק. שתי פרשות שלמות של 157 פסוקים. 157 פסוקים. ואמרתי בממוצע, יש יותר, אבל בממוצע, אם בפסוק יש 10 מילים, אז זה 1,500 מילים, שתי פרשות. עכשיו אתם מבינים כמה זה חשוב אצל בורא עולם? אם יש הלכות שלומדים אותן מאות אחת, לא ממילה, מאות.
ובענייני לשון הרע כתב הקדוש ברוך הוא 157 פסוקים, שנבין כמה זה חמור. ובאמת להבין כמה זה חמור, כמה לשון הרע חמור, אז כדאי לדעת שכתוב באבות דרבי נתן פרק מ', אפשר לראות בגמרא, יש במסכת עבודה זרה, תפתחו במסכת עבודה זרה בספר המסכת, שם יש פרקי אבות, שם יש אבות דרבי נתן, באבות דרבי נתן פרק מ', יש רק ארבע עבירות חמורות שמי שעושה אותן הקרן שמורה לעולם הבא, ואת הפירות נענש גם בעולם הזה. כל עבירות שאדם עושה אין עונש בעולם הזה, יכול לעשות את כל העבירות, אין עונש בעולם הזה, הכל בעולם הבא. יש רק ארבע עבירות חמורות, החמורות ביותר, שאדם נענש עליהן, שהקרן שמורה לעולם הבא, ואת הפירות אוכל גם בעולם הזה, את הפירות, את העונש נענש גם בעולם הזה. עבודה זרה, כולם יודעים שלושת העבירות החמורות, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, ולשון הרע כנגד כולם. ולא שתי גרסאות, תסתכל שם, יש גרסה כנגד כולם, יש גרסה, אבל זה אותו דבר. יותר, אתם יודעים מה פירוש? צריך להגיד את סימון, עבדה זרה? גילוי עריות? רצח? שיחוד הרעים? בלשון הרע כנגד כולם, כדאי לדעת, רבותיי, מה אומרת, כל אחד יכול לראות בבית, אם תהיה לי זכות תראו את זה גם לאחרים, בשולחן שעד, עד שבת גם אפשר להגיד את זה לאנשים, אבל בשולחן שבת, נגיד דברי תורה ולשיר זמירות. מסכת הירחין, דף ט"ו עמוד ב', אמר רבי יוחנן, שם רבי יוסי בן זמרה, מה היא נכתיב? מה ייתן לך? ומה יוסיף לך? לשון רמיה, תהילים של יום השבת. מה ייתן לך? ומה יוסיף לך? לשון רמיה. מה זה? אמר לו הקדוש ברוך הוא ללשון, כל איבריו של אדם זקופים ואתה מוטל שוחט. אתם יודעים, כל האיברים זקופים, רק הלשון שוכבת. שלא תדעו, ידוע, במצב של שכיבה אי אפשר להתנענע. כשיש, אוי, שוכבים בבית חולים, אפשר לשתות מרק, אפשר לשתות קפה, כמה פעמים רואים. אחרי שלום האבא שוכב, אחרי ניתוח, באים להניח לו תפילין של ראש, עד שמרימים לו את הראש, סיפור. שלא נדע מצב של שכיבה. כל האיברים תקופים, והקדוש ברוך הוא השכיב את הלשון. אתם שומעים מה המהנדס עשה? אתם שומעים מה המהנדס עשה? הקדוש ברוך הוא השכיב את הלשון כדי שהיא תהיה קשה לתנועה. כתוב בחובת הלבבות שהלשון תהיה העבר הקשה, הכבד ביותר לתנועותיך. שהלשון תהיה
העבר הכבד ביותר לתנועותיך. הרגליים שיהיו מהירות, רץ כצפי למצוות. והלשון, עד שתזיז אותה, שתהיה העבר הכבד. ולצערנו הופכים את העניינים, עד שהוא רץ למצוות, הולך כמו צב, לא כמו צפי. והלשון, רצה מהר. כל העברים זקופים, והלשון מוטלת בשבר. מה עוד? כל עבריו של אדם מבחוץ, ואתה מבפנים, הכל בחוץ, הלשון בתוך. ולא עוד, אלא שהקפתי לך שתי חומות, אחת של עצם ואחת של בשר. הקדוש ברוך הוא לא רק שהשכיב את הלשון, לא רק ששם אותה בתוכו, הכל בחוץ, בתוכו. ועוד הקפתי לה שתי חומות, אחת חומה של אבנים, חומת ברלין. תראו איזה חומה, תראו איזה חומה, 32 מאבנים. חומה של אבנים, ועוד חומה של בשר, של שפתיים, ועוד את משתוללת, ועוד את משתוללת. עכשיו שנבין את הפסוק, מהשבת, זה טעם מתוק יותר להבין את הפסוק. מה ייתן לך ומה יוסיף לך, לשון רמייה. הקדוש ברוך הוא אמר ללשון, מה עוד, מה עוד, מה עוד? השכבתי אותך, שמתי אותך בתוכו, ושתי חומות, מה עוד אני אתן לך כדי שתשתקי? מה ייתן לך ומה יוסיף לך, לשון רמייה. יקרים, אתם רוצים גם להבין את הפסוק הבא אחריו? חיצי גיבור שנונים עם גחלי רתמים. אני לא בקי בשעס ולא יודע, חיים קניבסקי יודע, זה הרב, אבל יוסף יודע את כל התורה. אני חושב שזה לא כתוב באף מקום. על בעל לשון הרע אמר שר של גיהנום, תשמעו, אתה מפחיד, מפחיד. אמר שר של גיהנום לקדוש ברוך הוא, כל העונשים שיש לי בגיהנום, שלא תדעו, שלא תדעו מה זה גיהנום, שלא נדע, שלא נדע. מה זה רגע אחד, רגע אחד בגיהנום. כל ייסורי איוב שהיו לו כל ימי חייו, כל ייסורי איוב שמתו לו 10 ילדים. 10 ילדים וכולם מתו. וכל גופו ייסורים, ואלפי צון, כסף וזהב, הכל הלך. כל ייסורי איוב לא יספיקו לרגע אחד בגיהנום. בא שר של גיהנום, ואומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אין לי מספיק עונשים בגיהנום לדון את בעל לשון הרע. שמעתם? כל מה שיש בגיהנום לא מספיק להעניש את בעל לשון הרע. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אוקיי, נדון אותו ביחד. אני אזרוק עליו חיצים מלמעלה, ואתה תשרוף אותו מלמטה, שנאמר חיצי גיבור שנוניים אם ככה להיר את תמים. אין גיבור אלא הקדוש ברוך הוא, שנאמר השם כגיבור יצא. חיצי גיבור שנוניים אם ככה, אין דבר כזה בכל התורה כולה.
שזר של גיהנום יגיד, אין לי מספיק אנשים להעניש? וכמה זה מזוזע. אני אומר לכם, כאילו זה מנהג, זה איזה חומרה, זה צדיקים, מה זה, מה זה? לכם יקרים, כדאי שתדעו, יש רבה. יש רמב״ם בהלכות טומאת צרעת, כדאי לראות אותו. די, נעזור, מפעם אחת זה לא מספיק. עזור. רמב״ם טהרה. הלכות טומאת צרעת, פרק ט"ז, הלכה האחרונה. וזה השינוי האמור בבגדים ובבתים, שקראתו תורת צרעת, בשותפות השם, אינו ממנהגו של עולם. אין דבר כזה בכל העולם, לא באמריקה, לא באירופה, אין דבר כזה בכלל. אינו ממנהגו של עולם, אלא אות ופלא היה בישראל כדי להזהירן מלשון הרע. אתם שומעים? אות ופלא, אות ופלא היה בישראל להזהירן על לשון הרע. עכשיו ספר לשון הרע, אני שומע, אתה יודע, זה כזה קמצן, כזה קמצן, כזה שקרן. הוא יושב מספר לאשתו, לילדים, פתאום משתנות קירות הבית. פתאום הוא רואה על קירות הבית שקרורות ירקרקות או אדמדמות. ואם הוא עשה תשובה טוב, אם לא משתנים המצעים שלו, המזרונים שלו, אם עשה תשובה טוב, אם לא כל אורו, בשרו, מקבל צרעת. אין דבר כזה בכל העולם. אדם מדבר, אדם מדבר ומשתנים הקירות, הבגדים, בשרו. ואם עמד בראשו עד שישרפו המזרונים שלו, משתנים הבגדים שלה. אם חזר בו התארות, ואם עמד בראשון שיספו, משתנה אורו, והצטרע, ויהיה מובדל ומפורסם לבדו, עד שלא יתעסק בשיחת הרשעים, שהוא הליצנות ולשונו. זה שיחת הרשעים. ועל עניין זה מזהיר בתורה, ואומר, ישמר בנגע הצרעת, זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים בדרך בצאתכם ממצרים. הרי הוא אומר, התבוננו מה אירע למרים הנביאה שדיברה באחיה. והרמב"ן כותב, היה ראוי לא לכתוב את זה, צריכים להוריד את הנעליים כדי שנוכל לדבר על מרים הנביאה. מרים הנביאה, שבע נביאות היו לישראל, אחת מהן הייתה מרים, והיא דיברה פעם אחת לשון הרע. מה היא דיברה? קמצן, מלוכלך, מפגר, כאב לה. למה משה רבנו פרש מאשתו? למה עזב את אשתו? כאב לה. למשה רבנו לא היה אכפת, האיש משה ענה מאוד. אין פרוטקציה. כל גופה צרעת. הוא לא יפיד על כל הדברים. ואבל בכלל מיד נאשה בצרעת. כל וחומר לבני אדם הרשעים, הטיפשים,
שמרבים לדבר גדולות ונפלאות. לפיכך ראוי למי שרוצה לכוון אורחותיו להתרחק מישיבתן ומלדבר עמהן. שמעתם רבותיי, מי שרוצה להציל את עצמו? לפיכך ראוי למי שרוצה לכוון אורחותיו להתרחק מישיבתן ומלדבר עמהן, כדי שלא יתפס אדם ברשת רשעים בשכלותם. עכשיו רבותיי, אחרי שדיברנו דברים נוראים, שמע עבודה זרה גילוי, עבודה זרה גילוי הראות, שפיכות דמים ולשון הרע כנגד כולם. שר של גיהנום אומר לקדוש ברוך הוא, אין לי מספיק עונשים מה להעניש אותו. זה המדרש כתוב, בגמרא כתוב קצת אחרת, בגמרא זה שתי נוסחות. בגמרא כתוב, לא ששר של גיהנום אמר, אלא הקדוש ברוך הוא, זאת אומרת, זה צריכים את שניהם, צריכים את המדרש בשביל הגמרא, כי בגמרא כתוב, תסתכלו בגמרא, שמי שלא יתפסתי יגיד הרבי ספי, מה אמרת בגמרא? בגמרא כתוב, אמר הקדוש ברוך הוא לשר של גיהנום, אני אדון אותו מלמעלה ואתה תדון אותו מלמטה. כי זה הסבר למה שבמדרש כתוב, ששר של גיהנום אמר לקדוש ברוך הוא, אני לא יכול לדון. אז כאן זה כבר התשובה, אמר אני אדון אותו מלמעלה ואתה מלמטה. תשאלו כמה דוגמאות, מה זה לשון הרע? מה זה לשון הרע? ויש אנשים שחיים בטעות, אומרים, לשון הרע זה... אני אומר לשון הרע, זה אמת, תמיד, באמת. באה אישה אחת, הייתה סוחרת, באה לאשתי, מספר לה, תדעת, רבנית, האיש הזה, הסוחר הזה, כזה לא נאמן, כל הצ'קים שלו חוזרים. מה אתה לגבר אותה, אבל זה לשון הרע? אז היא אומרת לי, אבל זה באמת. אמרתי לו, אבל זה באמת לשון הרע. אבל זה באמת לשון הרע. לשון הרע זה רק על אמת. אם אתה מספר דברים רעים שהם לא אמת, זה מוציא שם רע. זה הדבר היותר חמור. זה מוציא שם רע. לשון הרע, מה? מהי ההגדרה של לשון הרע? אחים יקרים, שרוצה להציל את עצמו. מה ההגדרה של לשון הרע? כל דיבור רע על מישהו, כל דיבור שיכול להביא נזק או צער לחברו, זה לשון הרע. דוגמה? אתם יודעים שהרבה פעמים שטן נכנס בבית הכנסת. תפס קבע, תפס, כנראה בלי לקנות מקום, תפס, זה רצה משלים, זה לא קיבל משלים, צריך קיבל הגבית, צריך קיבל השני, מלחמות, כללות, מחלוקת. משה צעק על יצחק, יצחק אלינו, שכמעט אנחנו מכות. אני אספר את זה לאשתי? אני אספר לאשתי, אני אבוא הביתה פעם אחת, ואני אספר מה היה בבית הכנסת, משה קינן את שמעון, הרסים לו כללות. זה לשון הרע. כל מה שראית רע. תארו לכם שאותו משה או יוסף ידע שאני סיפרתי את זה, איך הוא יתבייש, איך הוא יתבייש. כל דיבור שיכול להביא נזק לחברו, או צער, אפילו, זה הגדרה של הרמב״ם, כל דיבור שיכול להביא נזק לחברו, או צער לחברו, זה לשון הרע. אצל נשים מצוי.
שכינה תלתה כביסה לבנה. שכינה מעליה נערה שטיח מלוכלך על כביסה לבנה. וזה מרגיז, נכון, מרגיז. הולכת השכינה מלמטה אל השכינה, זאת מלמעלה כזאת לא בן אדם, אני אומר, זאת לא בן אדם. אני תולה כביסה לבנה, והיא מנערת שטיח מלוכלך. וזה אמת, ויכול להיות שהיא באמת לא בן אדם. אסור לספר את זה. אסור לספר את זה. מה צריכים לעשות במקרה כזה? מה צריכים לעשות במקרה כזה? רבותיי, מה צריכים לעשות? לא, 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 יפה, למה ניצור? למה ניצור? אתה מתבייש את חצופה! לא, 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 לא. שכנתי, תראי, אתה שאת רוצה, רק תגידי לי, אני אקלה כביסה בשעה אחרת. למה מחלוקת? למה מחלוקת? למה צעקות? למה לבייש? יש פעמים שהשכנות כבר מסוכסכות, אז היא לא יכולה לעלות. במקרה כזה, דרך הבעלים, אנשים מסוכסכות, הבעלים לא מסוכסכים, הבעלים ידידים. אז הבעל שלה, שלמטה, ידבר עם הבעל של זאת. הדוגמה? יושבות נשים בגינה, בחצר, לא חשוב, טיפת חלב, קופת חולים, מספרות על הילדים, יושבות כמה שכנה, אפילו אחת, זה לא משנה, רק דרך אגב שתדעו. שאם מדברים לשון הרע ברבים, העונש כפול. כי מכשילים בלשון הרע. כי אם אחד האכיל חזיר לשכינו, זה לא דומה אם הוא האכיל חזיר לחמישה אנשים. לאדם אחד עבירה אחת, לחמישה אנשים, חמש עבירות. דיבר לשון הרע לאחד, עבירה אחת. דיבר לשון הרע לחמישה אנשים, הכשיל חמישה אנשים. וככל שהתרבו השומעים, הכשיל את הרבים. יש עוד שכנות. מדברות על הילדים שלהם. אני אומרת לך, הילד שלי כזה עצנן. בבוקר לא רוצה לקום בכלל, אי אפשר להקים אותו. הילד שלי כזה חצוף, עשה לי את המוות. הילד שלי בן 9 עוד מרטיב. כל זה לשון הרע גם הוא, כל זה לשון הרע. מי הרשה לך לדבר על הילד שלך? תראו לכם שהילד עומד מאחורה, שומע את זה, איך הוא יתבייש? איך הוא יתבייש? הוא אומר שהוא עצלן, שלא רוצה לקום, שהוא מתחצף, שהוא מרטיב. מה זה? מה זה? מה? מה? על זה כותב הגאון מוילנה. כדאי, אני מאוד התחזקתי בזה. כשאני הייתי בחור בן 18. זה אחד הדברים שהפך אותי לבן אדם. איגרת הגר"א, איגרת הגר"א. בסוף מסילת ישרים, כדאי ללמוד. בסוף איגרת הגר"א. בסוף מסילת ישרים יש איגרת הגר"א. לא ללמוד פעם אחת את הכל, זה הגאון מוילנה כתב לאשתו כשהוא נסע לארץ ישראל, הוא לא הגיע לארץ ישראל, אף אחד לא יודע למה הוא לא הגיע, חזר באמצע, ושם הוא כותב, ומה לי להעריך בזה העוון החמור מכל האווירות, הלשון הרע, ומה לי
להאריך בזה העוון החמור מכל העבירות. ועל כל דיבור של לשון הרע, ועל כל דיבור הכי מקרים, ועל כל דיבור של לשון הרע, ומחלוקת, וקללות, על אילו צריך לרדת לשאול למטה הרבה מאוד. על כל דיבור של לשון הרע, מחלוקת, צריך לרדת לשאול למטה הרבה מאוד, ואי אפשר לשער גודל האיסורים והצרות שסובב בשביל דיבור אחד. אי אפשר לשער. אני אמרתי למה אי אפשר לשער? סרטן לשומר, קומה חמישית, מחלקת סרטן. תראה מה סובלים שם. אוי! אז אולי, תדביק, אולי זה הלשון הרע, זה לא זה. כי הגאון כותב, אי אפשר לשער, אי אפשר לשער גודל האיסורים והצרות שסובל בשביל דיבור אחד. ולא נאבד אפילו דיבור אחד שלא יכול, היום שמים טייפים, היום שמים טייפים. ולא נאבד אפילו דיבור אחד שלא נכתב, הכל נכתב. הדיבור אחד. וכאלה בלי גוזמן אנחנו מדברים בחיים מיליונים. כאלה אנחנו מדברים בחיים מיליונים. בלי גוזמן, אני לא זורק מילים. אני לא כמו אותה אמא, איזה אמא קוראת לה ילד שם. דנילה! תעלה לארוחת ערב. עוד פעם. דנילה! תעלה לארוחת ערב, עוד פעם. דנילה! תעלה לארוחת ערב. אחרי זה אומר, אתה לא שומע? קראתי לך כבר מיליון פעמים. אתם שומעים, אמא מפגרת, היא חושבת ששלוש זה מיליון. קראנו שלוש פעמים. אתה לא שומע, אני קורא לך כבר מיליון פעמים. כשאני מדבר אתכם על מיליון, אני מתכוון ברצינות על מיליון. כל מילה, כל מילה, כל מילה, כל מילה, כל מילה. אי אפשר לשער גודל האיסורים והצרות שסובב בשביל דיבור אחד. ולא נאבד אפילו דיבור אחד שלא נכתב. הכל מצולם, הכל מוקלט, אין נמחק, אין נמחק. חוץ מאשר בתשובה. תשובה שאני מחוק הכל. דיבור לשון הרע. זה כל דבר רע על מישהו. לא רק אם יביא נזק, אפילו יביא רק צער. וכמה רבותיי, אולי אתם רוצים לשאול, וזה חייבים לדעת. נו, היום אנשים מדברים לשון הרע, מה זה שקועים בלשון הרע? כי הגמרא אומרת, רובן בגזל, ומיעוטן בעריות, וכולן באבק לשון הרע. והרמב"ם כותב שהיום זה לא באבק, היום זה לשון הרע ממש. רובן בגזל, רוב האנשים נכשלים בגזל. לא צריך להיות שדידת בנקים. לנגוע בחפץ שלא שלך, שואל שלא מדעת, גזלן אבי. הולכים מעגלות בלי אישור, הולכים עם עגלות של הסופר הביתה. זה גזל ממש, גם כשהוא מחזיר את זה. הוא לא קיבל רשות. לקחת אופניים, לעשות ציבור, בלי רשות. לקחת עט, רק יש על העט של מישהו. באמת, ילד לוקח מילד, ילדה מילדה, בלי רשות. שואל שלא מידת, גזלן אבי. הוא בא בגזל. ומיעוטן בעריות, וכולן באבק לשון הרע. אז למה היום אין צרעת? הרי העונש בתורה, העונש בתורה צרעת, העונש בתורה צרעת. וכולן באבק לשון הרע ובלשון הרע,
וכולם נראים יפה, אף אחד אין לו צרת מגילה. אומר החפץ חיים שתי סיבות. היום מצרת כי אין בית המקדש. צרת זה רק על פי כהן בבית המקדש, כהן מטמא, הוא צריך לבוא לראות, כהן מטמא, כהן מתאר, היום אין בית המקדש. נו, אוי, אז היום. תראו צרת, אומר החפץ חיים, היום עונש הלשון הרע זה עניות. אנשים חמורים, עניות. למה? כי המצורע נחשב כמת, ועני חשוב כמת, הארבע חשובים כמתים. אוי, חנוקים ככה. עונש הלשון הרע היום שאין בית המקדש אין צרת, יש עניות, עניות, זה עונש הלשון הרע. זה הסבר אחד. הסבר השני, אומר החפץ חיים, אין צרת, אז נשמתו תהיה מצורעת כשהיא תעלה למעלה. כמו שבעולם הזה, אתם יודעים שהטומאה החמורה ביותר שיש, זה טומאת צרת, יותר מטומאת מת, יותר מכל הטומאות. זה טומאת צרת. למה? הוא הפריד בין שכנים, הוא הפריד בין איש לאשתו, הוא סכסך. בדד ישב וחוזר מחנה מושבו. אבל היום אין בית המקדש. כשנשמתו תעלה למעלה, היא תהיה זרוקה מחוץ לכל המחנות. בדד ישב להכניס אותו וזרוק. בדד ישב מחוץ למחנה מושבו. אחים יקרים, צריכים לדעת שכמה שיש איסור חמור לדבר, יש איסור עוד יותר חמור לשמוע. כמה יש איסור חמור לא לדבר לשון הרע, אסור לשמוע לשון הרע, אסור להקשיב ללשון הרע. אמנם, אני לא באתי עכשיו ללמד הלכות, אסור בכלל לשמוע. אבל יש פעמים שמותר לשמוע. אם זה לתועלת, מותר לשמוע, אבל לא לגבי. יש כאן שני איסורים חמורים. אסור לשמוע, אסור להטות אוזן, ואסור להאמין למה שדיברו. מי ששמע ומאמין עבר שני איסורים. הוא שמע, והוא מאמין, זה נקרא, איך זה נקרא? בלשון ההלכה? קיבל. קיבל לשון. הוא שמע לשון הרע, הוא קיבל לשון הרע. יש פעמים שאדם מותר לשמוע. מותר לשמוע. אדם מתעניין בשידור. ככה אל תשמע בני אדם בכלל. מי שבא אומר, אתה יודע מה היה עם ההוא? לא רוצה לדעת. למה זה מה היה? אני לא רוצה לשמוע. לא רוצה לשמוע. אתה יודע מה היה עם ההוא? מה זה מה היה? מה אתה מספר? מה אתה יודע מה שהיה עם ההוא? אדם מתעניין בשידוך אצל הרב, מורה, על תלמידה אצל מורה וכולי. אצל שכנים. יכול להיות שהוא ישמע דברים לא טובים. חיי שישמע דברים נתנים. מותר לשמוע. עוד לא להאמין. לחשוש. לבדוק. עוד לא להאמין. למה? אתם יודעים כמה אנשים משקרים? אתם יודעים כמה אנשים לא נאמנים? מגזימים, לא אומרים אמת. אדם רוצה רופא שיניים. אדם צריך נגר.
אז מותר לו להתעניין אצל אחד שעשה ארון אצל הנגר הזה, מותר לו להתעניין עליו. איך הנגר? אחד רוצה רופא שיניים, יכול להתעניין אצל אחד שטיפה אצל הרופא שיניים הזה. איך זה? יכול להיות שהוא ישמע דברים לא טובים, לשמוע מותר, זה לתועלת, סתם לא תועלת, אל תשמע, אל תשימו אוזן, תברח. אבל איפה שצריך, שידוך, רופא, בעל מקצוע, מותר לשמוע כדי לחשוש, עוד לא להאמין. יכול להיות שהוא הגזים, יכול להיות שהוא שיקר, יש בזה פרטים החפץ חיים. אחים יקרים, מה אומרת? או, זה נדבר, אחים יקרים, מה יהיה? אדם נמצא בחבורה שמדברים לשון הרע. אז קודם כל כדאי שנדע שרב לייזר הגדול, רב לייזר בן הורקנוס, ציווה את בניו, בני, בני, אל תשב בחבורת המדברים רע מחברים, אל תשבו איתם, בני, בני, אל תשב בחבורת המדברים רע מחבריהם, כי כשהדברים נכתבים למעלה, נכתבים כולם בשם כת מספרי לשון הרע. זה כמו, יש בית קפה, בית מרזח, שם כל מיני פושעים. אחד נכנס לבית קפה הזה, מישהו, אין לו כזה דם, הוא צריך מהר טלפון. הוא צריך איזה טלפון, ונכנס שם לבית מרזח הזה, לבית קפה לטלפן. פתאום נכנסה משטרה, משטרה מחפשים אחד, שם ישים פושעים, מחפשים אחד הפושעים. משטרה נכנסת, קודם כל תופסים את כולם, גם אותו תופסים. אין לו קשר, הוא רק בא לדלפן, הוא רק בא לדלפן, הוא לא מכיר אותם, לא רוצה אותם, והוא אדם ישר. דבר ראשון, משטרה, אמבוש, תופסים את כולם, תופסים את כולם. אחרי זה הוא יגיד, תירוצים, הוא יגיד, וישחררו אותו. יושבים מי שישב בחבורת מספרי לרשון הרע, כולם נתפסים. בני, בני, אל תשב בחבורת המדברים רע מחברים. ואם מדברים, יושבים בחבורה, מדברים לשון הרע, מה אתם אומרים? יש בזה כמה דקות. מה הטוב ביותר לעשות? מה הטוב ביותר? יש משהו יותר טוב. לסתום את האוזניים, לשים את האוזניים. יש משהו יותר טוב. הם אמרו לעזוב את המקום, הוא אומר לסתום את האוזניים. להוכיח אותם. אה? להגיד להם להפסיד. הטוב ביותר להוכיח. הטוב ביותר להוכיח. בצורה יפה, לא מצעקות. רבותיי, למדנו. למדנו. לשון הרע כנגד כולם. אמרנו ששר של גיהנום אומר אין לי מספיק עונשים להניש את בעל לשון הרע. אמרנו שגאון הגאונים, הגאון מווילנה כותב, אי אפשר לשער גודל ה-20 והצרות שסובל בשביל דיבור אחד, ולא נבד אפילו דיבור אחד שאני אותם. אתם יותר להוכיח. אתה ביותר להוכיח, זה מספר אחד. ויש פעמים אי אפשר להוכיח. אנשים לא ישמעו. כי אנשים שרחוקים מתורה, הם לא... אני ברוך השם דיברתי הרבה, לימדתי דיני לשון הרע. ויש אנשים, שאני אומר על הרצאות הרבה, שאף פעם לא דיברתי אצלהם לשון הרע. כי מי שלא מבין מה זה שבת, ולא מבין מה זה תפילין, ולא מבין מה זה מנחה, אז דבר לשון הרע, הוא לא מבין בכלל מה שאתה מדבר. אז הטוב ביותר להוכיח. הדבר השני אמר שם יהודי, להעביר נושא. הם לא,
הוכחה לא תזה, תתחיל לדבר על משהו אחר. תתחיל לדבר, חיה עם אובמה, בזה, צפון קוריאה. דבר. נייס. תעביר נושא. אם אי אפשר, הם אמרו יפה, לקום משם. קום, קום, לך, תברח. תברח. אי אפשר לברוח, זה בתוך מונית, זה בתוך אוטובוס, אתה לא יכול לברוח. אז כתוב העצה לשים, לשים את האצבעות באוזניים, לשים את האצבעות, הוא אומר את הגמרא, לפני מה האצבעותיו של אדם משופות, שיכניס אותם מתוך האוזניים ולא יגמר לשון הרע. או, אומרת הגמרא, למה? כל האוזן קשה, תסתכלו, כל האוזן קשה, ורק החלק הזה רך, שאם אדם ישמע לשון הרע, מיד מקפל. יש אנשים מרגיזים אותי, יש אנשים לא מקשיבים טוב לדרשם, אז הם שתפו, הם שמעו שרב יוספי אומר שאם מספרים לשון הרע מיד צריכים לתפוס באוזן, אז הם לא הבינו בדיוק, אז מספרים להם לשון הרע ומיד תופס באוזן, נו, ומה היה בסוף? נו, מה היה בסוף? לא היה, לא התכוונתי לזה, לא התכוונתי למטה למעלה, נו. נסעתי במונית, אתם יודעים, היום כל אחד עם טלפון וכל אחד שומע מה הוא מדבר. כשנסעתי במונית, שמעתי אחד מדבר, קיבלתי חיזוק. אחד דיבר בפלאפון, אמרנו, דבר קצר, הבטריה עומדת להיגמר. איך התחזקתי, איך התחזקתי. דבר קצר, דבר קצר. הבטריה עומדת להיגמר, אתה לא יודע מתי הבטריה שלך תיגמר, הבטריה של זה תבוא הביתה אפשר להתאים. יש כאלה שהבטריות שלהם כבר אי אפשר להם. דבר קצר, דבר קצר, הבטריה עומדת להיגמר. איי, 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 אחים יקרים, יש כאן עוד עניין חמור מאוד. שאנשים לא יודעים, היה לי פעם ויכוח עם מישהו. מי שרגיל בלשון הרע מדבר, מדבר, מדבר. התורה שלו טמאה, התפילה שלו טמאה, שום דבר לא לרצון. שום דבר לא לרצון, זה לא רק אחד מה... תראה, אני, איך אומרים, תפסת אותי בחולשה, אני אצלי שמירת הלשון, זה החלק החלש שלי, אבל אני מתפלל טוב, אני לומד טוב. מי שרגיל בלשון הרע, התורה שלו לא מתקבלת, התפילה שלו לא מתקבלת. קודם כל, החפץ חיים מסביר את זה, על פסוק בקהלת. למה יחצוף האלוקים על קולך וכיבד את מעשי ידיך? למה יחצוף האלוקים על קולך, על לשון הרע שאתה מדבר, וכיבד את מעשי ידיך, מעשי ידיך של האדם, המעשי ידיים האמיתיים, זה התורה והמצוות. למה יחצוף האלוקים על קולך שאתה מוציא, וכיבד את כל מעשי ידיך? ומי שהתפלל היום ערבית, או מי שעדיין לא התפלל, בגמר העמידה, אלוקיי, נצור לשוני מרע, בשפתיים ידבר מרמה, או שפתיים יש נוסחות, שפתיים ידבר מרמה, ולמכן אליי, שתדבר, ונפשי כאפר הכל תהיה, ורק אחרי ארבע בקשות הוא אומר פתח ליבי בתורתך ובמשפטה תהדף נפשי. אני שהייתי ילד, לימדו אותי בתלמוד תורה כדי את כולם. בתלמוד תורה, בתלמוד תורה
כנגד כולם. אז זה היה צריך להיות שאני אבקש, אלוקיי, פתח לי בתורתך. זה משמעין דבר נפלא. אלוקיי, אלוקיי, פתח לי בתורתך, מצוותך תדעת נפשי. למה זה מקום חמישי? קודם יש לך ארבע בקשות על הלשון. יודעים למה? כי אם אדם לא ישמור את לשונו, אין לו תורה ואין לו מצוות. חפץ חיים אומר, יכול להיות חברותא שעמדו יחד במשך שנים, עברו את הש"ס פעמיים, לא פעם, עברו את הש"ס פעמיים, יגיעו לעולם האמת, עמדו חברותא, עברו, עמדו טוב. אחד יעלה למעלה, התורה שלו תאיר למרחקים. אחד, הכל חושך. למה הם עמדו את הש"ס? חברותא. קודם עמדו כמה שעות, חברותא. האחד שמר את פי, שמר את לשונו. תורה זקן, נקייה, נפטר, התורת האלה מרחקים. השני למד יפה, למדן, סיים פעמיים את הש"ס. איך גמר ללמוד, איך בא לבית הכנסת, איך בא לחברים, מדבר על זה, מדבר על זה, מדבר על זה, מדבר על זה. מפסיד את כל התורה, את כל המצוות, כתוב בזוהר, רבי שמעון בר יוחאי אומר, אדם מדבר לשון הרע, יוצאת טומאה מהפה שלו. טומאה. והטומאה הזו מכסה את כל התורה ואת כל המצוות. למה יצוף האלוקים על קוליך וכיבד את מעשי ידיך? וזה הפסוק השני בפרשת מצורע, מיד. ודבר השם אלו שם אלו אמרו, שימו לב, זאת תהיה תורת המצורע ביום תורתו ובין הכהן. ומי החפץ חיים נדרש? זאת תהיה תורת המצורע, כמו שאמרנו, הרי מצורע זה הלשון הרע. התורה שלו לא תורה. מתי התורה שלו תהיה תורה? וזאת תהיה תורת המצורע ביום תורתו. שהוא יעשה תשובה, ויתאר, ויתכפר לו, אז התורה שלו תחזור להיות תורה. וזאת תהיה תורת המצורע, מתי? ביום תורתו. מקרים אפשר חס ושלום לאבד הכל, אנשים לא מודעים, חושבים זה לצדיקים, זה לזה. דעו לכם, רב חיים ויטל אומר, רב חיים ויטל היה תלמיד מספר אחד אצל האריזה, רב חיים ויטל אומר, דע לך, אם אתה מספר רעות חברך, מספרים את רעותיך בשמיים. כשאדם פותח את פיו, הוא נותן כוח לשטן לקטרג. כל זמן שאין קטרוגים, הקדוש ברוך הוא לא מעניש. בעולם הבא כן, כאן לא. שקט, אין קטרוגים, הקדוש ברוך הוא מחכה שהבן שלו יחזור בתשובה, שהבן יחזור בתשובה עוד לא להעניש. אבל ברגע שמקטרגים, קטרגים, אדוני השופט, תראה, זה השופט לא יכול אשתו, זה המלך לא יכול אשתו. אז ברגע שמדברים לשון הרע, מעוררים את המקטרג, את השטן, לקטרג אצל הקדוש ברוך הוא. ואז היות שמקטרגים, דבר ראשון מטפלים בבן אדם המדבר. אז הוא עושה שהוא מדבר אדם כזה, כזה, עצלן, רשע, רמאי, מלוכלך. ואז הוא מעורר את השטן שדבר ראשון יקטרג עליו. דע לך, רב חיים ויטל, דע לך. אם אתה מספר רעות חברך, מספרים את רעותיך בשמיים, ואתה הראשון שתיענש. ואי אפשר, רבותיי, לקראת סיום, אי אפשר להגיד, אחרי שאמרנו כאלה דברים נוראים, צריכים לומר את גודל השכר.
אז הוא מבין את גודל השכר משאשתו, משיהיה גיבור. ועל כל רגע ורגע שאדם חוסן פיו, זוכה בשבילו לאור הגנוז של מלאך בבריאה יכולים לשער. עשית כבר לדבר, רצה לספר לאשתך, רצה לספר לחבר, מה היה בבית הכנסת ומה היה ברחוב ומה היה בשוק ומה היה שם. ושתקת? על כל רגע, כתב הגאון, על כל רגע ורגע שאדם חוסם פיו, זוכה בשבילו לאור הגנוז שאין מלאך בבריאה יכולים לשער, מלאך רפאל, מיכאל, גבריאל, לא יודעים מה תקבל על כל מילה ששתקת. שימו לב עוד, ובזה יחופר לו כל עוון, ובזה יחופר לו כל עוון, ובזה יהיו אשתו, ובזה יחופר לו כל עוון, וניצול משול תחתית. לא כדאי לשתוק, אחים יקרים, לא כדאי לשתוק. וזהו יותר מכל התעניות והסיגופים שבעולם. אתם יודעים, יש כאלה צמים בשני וחמישי, ושואבים לשתוק, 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 לשתוק. וזהו יותר מכל התעניות והסיגופים שבעולם. והעיקר לזכות לעולם הבא בשמירת פיו. והעיקר לזכות לעולם הבא בשמירת פיו. וזה יותר מכל התעניות והסיגופים שבעולם. מוות וחיים ביד הלשון. כזאת לשון קטנה. כזאת לשון קטנה. ובלשון הזאת יש מוות וחיים. מוות, כמו שאמרנו, וחיים. מוות וחיים ביד הלשון. רוצה לסיים רבותיי בחובת הלבבות. חובת הלבבות קשור משהו נוראי מפחיד, אבל זה לא לכל אחד, זה לא למי שנכשל פעם ללשון הרע, זה לגבי מה שנקרא בעלי לשון הרע. יש מה שנקרא, מה זה בעל לשון הרע? כל אחד נשאר לשון הרע, אמרנו רובן בגזל מטעם בעיות, וכולם באבק לשון הרע. אתה אומר לבן אדם, סליחה, אני ידעתי, הוא מתחלד, יש כאלה, לא רוצים לשמוע. אתה אומר לו שם, תפסיק להיות צדי, בא לי עם לשון הרע. כל החיים מדברים, אין הם בעלי לשון הרע. בעלי לשון הרע זה סוג, לא נזרים, עזוב, יש הרבה מעמך. עזוב, צדיק, לשון הרע. תשמעו מה שכתוב. כתוב בחובת הלבבות, שאלה בעלי לשון הרע, כשמדברים, כל המצוות שלו עוברות לאלה שדיבר עליהם, וכל העבירות של אלה שדיבר עליהם עוברות אליו. אדם כזה אין לו כלום. אדם שמקבל את עצמו, הוא לא נזהר, הוא לא משתדל, הוא לא לומד. כדאי ללמוד את הספר נצור לשונך, נצור ספר נפלא על החפץ חיים, כל הלכה בתוספת סיפור קטן, נפלא נצור לשונך, צריכים ללמוד. לפי זה, אדם יבוא לשמיים, ימצא בספר שלו מצוות, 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 והוא יודע שהוא עשה מצוות, אבל הוא כל כך הרבה, ישאלה מאיפה הוא כל כך מצוות? מאיפה הוא כל כך מצוות? יגידו לו, זה דיבר עליך, וזה דיבר עליך, וזה דיבר עליך. אז הוא קיבל את כל המצוות של אלה שדיברו עליו. יהיה אחד ימצא בספר שלו, עבירות, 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 עבירות. הוא יודע שהוא עשה עבירות, אבל שמה זה מוגשם? כאלה עבירות הוא לא עשה. כאילו, אתה דיברת על זה ועל זה ועל זה, כל העבירות שלהם שדיברת עליהם עברו אליך.
לא יודע בדיוק מה אצלכם, אצלי העבירות שלי מספיק לי. מה אני צריך עוד לאסוף את העבירות של כל השכנים? יש לי עם שלי מספיק, לא יודע מה לעשות עם זה. מה אתה תהיה אספן עבירות? ומביא חובת הלבבות, שהיה חסיד אחד, שהיה לו שכן רע, מדבר, מלכלך עליו, חסיד גנב, חסיד מלוכלך, דיבר. עד שנדע לחסיד, הלך לחנות, קנה לו איזה סט צלחות כאלה, 18 צלחות יפות, נאמן. שלח לו את זה עדי שליח, הוא בא, ערב טוב, החסיד שולח לך מתנה. שולח לו מתנה. אני מתחרט שדיברתי עליו, ביישתי אותו, וכאן. קום שיקלל אותי, קונה לי מתנה, צלחות יקרות, מה זה? אני חייב לשאול אותו, להתלבש, בא אל החסיד, רבי אני מבקש סליחה, תסלח לי שדיברתי. אבל מה פתאום אתה שלח לי מתנות על כזה סט צלחות? פשוט מאוד, אתה דיברת עליי כל הזמן לשון הרע, אז נתת לי במתנה את כל המצוות שלך. אז אני מביא לך גם, אתה נקח צלחות. יש אנשים שנדע להם שמישהו דיבר עליהם, הוא מתפוצץ. מה אתה אומר, כך הוא אמר עליי? מה, כך היא דיברה עליי? אני אומר לו, אני אלמד את אמא שלה. לפעמים היא גם תלמד את סבתא שלה. תרוצי, תקנה לך חבילת גלידה. נתנה לך במתנה מצוות, תקני גם את, תקני לה משהו, מגיע לה. אני אשים את דיבור, תשתקי, תשתוק, דיבור עליך, תשתוק, תקנה לו משהו, וזהו. אני מחפש כאלה אנשים. יבואו, יקחו לי עבירות, דברו עליי, יקחו לי עבירות. יקרים, מוות וחיים ביד הלשון. מי האיש שחפץ חיים? אוהב ימים לראות טוב? דרך אגב, מה זה כפל לשון? מה זה כפל לשון? מי האיש שחפץ חיים נצחיים לעולם הבא ואוהב ימים בעולם הזה לראות טוב? מי האיש שחפץ חיים בעולם הבא? אוהב חיים. מי האיש לחפץ חיים, אוהב ימים לראות טוב, נצור לשונך מרע. לא לדבר ולא לשמוע. בלי ספק זה יקרב גאולה. ונזכה לגאולה קרובה ברחמים ממרב ימינו, אמן ואמן.